פרשת השבוע שופטים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תטה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף למען תחיה, וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. השוחד זה לא רק מילה. לצערי זו דרך חיים. אנשים לא בדיוק או פתאום מקבלים שוחד. אנשים כנראה או רוכשים את ההתנהגות הזאת במהלך חייהם כתוצאה מאובדן הדרך, או כתוצאה מאהבת החומריות והכסף, או לפעמים אתה נופל כי באמת הקושי הזה של לא תשים מכשול בפני הוא כל כך בעייתי ומפיל חללים רבים. אבל זה כל כך, הפרשה הזאת נופלת לנו בשבוע של כותרות. כולכם בוודאי קראתם את הכותרות שישנם על שוחד של ראש עיר, ראשת עיר, שופט ועוד ועוד ועוד. וכמובן האסון של קריסת החניון, שגם שם אין לי ספק בכלל שיש שם פרשת שחיתות ושוחד. והפרשה הזאת באה ללמד אותנו, באה לשים לנו תמרור אזהרה. תיזהרו, תפקחו עיניים, אל תיתנו ללבכם הישר והתמים לסטות, אל תתפתו. בסך הכל בפרשה הזאת, בפרשת השופטים, שופטים ושוטרים, שין שין. השופט בא בעצם לדון את האדם כתוצאה מהמעשה והעוון, חטא, עבירה שהוא עשה, והשוטר בעצם בא לשמור ולמצוא, לשמור שלא יקרה ושאנשים לא יתפתו, ולשמור על שלום הציבור, ולשמור על עשיית החוק והצדק בידי השופטים, הצדק בידי השופטים, ושמירה על חיי האזרחים בידי כוחות הביטחון והשוטרים. וזה כל כך מדהים לראות איך כבר לפני אלפי שנים הפרשת השבוע הזאת בעצם מראה לנו את הדרך, מראה לנו את מה שאנחנו היום יודעים, אבל כבר נכתב ונאמר לפני אלפי שנים. ולכן בפרשה הזאת אנחנו עדים לא רק לשמירה על החוק, אבל שימו לב גם לכל הנושא של עבודה זרה. שימו לב למשהו שהוא מאוד מאוד מיוחד, וזה ערי המקלט. ערי המקלט זה בעצם בתי הכלא של היום. תראו איך אז בעצם חשבו על כל הנושא הזה של שמירה על האזרחים שחטאו, ולהם בעצם נוצרו ערי מקלט. אני הייתי באמת רוצה רק לדון בעוד משפט אחד שקשור לעדים. הנושא של העדים, כתוב בפרשה שעד אחד לא מספיק. כדי לקבוע את מותו או את דינו של אחד, אנחנו זקוקים לשניים או שלושה. כך שתשימו לב, בפרשה הזאת אנחנו לא רק קוראים על הצדק והמשפט, אלא גם עושים אותו. ואני מאחל לכולם שתהיה שבת טובה, מעולה, ושבוע טוב לכולם.